חלקם הגיעו גם לגמר, יש לנו 4 פה. איפה 4 הראשונים? איפה 4? הנה אחד מן השני, הנה השלישית, והרביעי לא נמצא פה, חבל. גדי לא נמצא. נכון. כל 4 האלה נתנו פה היום פייט כמו שאני בצבא לא נתתי. באמת אני אומר לכם, 4 שעשו פה את כל המכשולים ברצף, אחד אחרי השני, נכנסו בתוך הבוץ, הגיעו לפה, טיפסו על הסולם, עברו בכיסאות, עשו את הכל, הם יספרו לכם כבר את המכשולים שהם עשו והם עברו פה בלילה. אז בשביל שנראה אתכם פה שנה הבאה, ושנה הבאה נכין לכם הפתעות חדשות, אז אני רוצה לשמוע את כולם צועקים, אוקיי, כמו בצבא. אני נשבע! אני נשבע! לא, לא, אני נשבע! אני נשבע! אני נשבע! אני נשבע! אני נשבע! אני נשבע! לשמור אמונים! לשמור אמונים! לקייטנת לב! כל הכבוד לכם ילדים חמודים, תמחאו כפיים לעצמכם, הייתם גדולים השנה הזאת, באמת גדולים. יופי, אוקיי, למדריכים. כל אחד הולך למדריך שלו, יש לנו